Не дошел. Ну хват, ну хват, ну хват, хват, ну хват. Не дошел, не разогнулся. Набирай скорость, не тормози, набирай. Еще. Еще. Там красный алья козов. Как же нехнасты на хибур, губ шха улет кадима. А то умеет. Там мата, вали и так красно хора. Кадима. אתה מביא את הגוף שלך, מה בעלי? לקידום. אוקיי, אתה משיג יותר מומנטום מזה שאתה בא במהירות, וכשאתה מגיע לזה, הגוף שלך הולך אחורה. לא, הגוף שלך הולך אחורה. אתה מבין, אתה צריך לבוא, לעמוד, כאילו, אבל לא ברגש. שלא תהיה לך כניסה לתוך העלייה ואתה תעוף מעל הקידום. צריך לעבוד עם זה. אבל אתה היית מאחורה, אתה פשוט מאוד עובד יותר קשה כדי לטפס למעלה. כן, אבל אם אתה מסובב פדלים זה לא מספיק, כי אתה הולך קדימה, אין לך קשר עם דרך. אתה לעלייה לא מסובב פדלים, אתה כבר בא עם המומנטום. אוקיי. לא יותר מדי, כן? שלא תימרח פה על השיפוע. נו, סנימאי, סנימאי, סנימאי. סנימאי, סנימאי, סנימאי. לא הרגשת? לא הרגשת. טוב, עשה עוד כמה. היית אותו דבר. למה? עכשיו הייתי קדימה. תסתכל. להיות בעמידה לגמרי. אהב להיות בעמידה. אתה רק בעמידה, אין לך, אתה לא יכול לעלות ביותר עכשיו. זה מיפוני, זה תמיד. יש לך את הטלפון של החילוץ, לקחת?
שיביאו גם מגע של פיצות. ויותר תלול כשמעלה כאן אני באמת מביא את הקיטון כמעט נכון עושים את הקטע הרוס? את הפנדיקס אני לא יודע אם אני אשאר עם את זה אני חבר על האחרת, אני איתך Я здесь уже был. Страшно. Пару метров, чтоб ты ехал уже. Страшно. Как ты возьми метр два, поставь даже низкую скорость, опусти сидушку немножко. Опустил уже. Еще? Ну так, чтобы тебе было удобно на дне кататься. Признай, что это... маленькую скорость, чтобы ты сразу ехал. Скорость маленькая. Вот, видишь? Не, страшно, блядь. Если не хочешь, объедь там. Или вон там. Вокруг ты можешь объехать. Откуда? Вот так вот тут бьет. Thank you.
стенку. Не корабль.